אני מכירה את הקרבים האלה שממש מתבאסים להיות הקרבים. כי כל מה שכתוב עליהם הוא תמיד כל כך שלילי. והסוד אצל מזל הקרב זה מסע רוחני מדהים, כי הם אנשים טוטליים, נחושים, עמוקים. אם זה הולך לכיוונים של התפתחות אישית, או אם זה הולך לכיוון של לבנות קריירה שאת רוצה, זוגיות שאת רוצה, הם יעשו את זה בצורה הכי טובה. בגלל הסוג הזה של הפרפקציוניזם והרגשה על העומק של הדברים. כשאנחנו מסתכלים בשמיים של הלילה, אחד הקונסטלציות של הכוכבים הכי בולטים, זה הכוכבים של מזל הקרב. זו קונסטלציה מאוד מאוד גדולה בשמיים, מאוד בוהקת, עם כוכבים מאוד חזקים ומאוד מאוד משמעותיים. וכבר מלהסתכל על המזל הזה, כמו שהוא מופיע בשמי הלילה, כבר אנחנו מתחילים להתחבר ולהרגיש את התחושה של החוזק ושל העוצמה ושל הכוח שיש למזל הקרב. מזל הקרב הוא אחד מארבעת המזלות היציבים, שהם אריה, שור, עקרב ודלי. ובהרבה מאוד ציורים מיסטיים על קלפי טארוט אפשר לראות את ארבעת החיות האלה, לפעמים בייצוגים קצת שונים, שמסמלים את ארבעת האלמנטים, שהם ארבעה אופנים שבהם אנשים יכולים לחוות את העולם, ארבעת התדרים שיש בעולם הזה. כשהקרב מסמל את התדר של מזלות המים. קרב זה מזל מים, זה סוג המים של האוקיינוסים, הם נוגעים בעצם בכל דבר, כי כל המים באוקיינוס מחוברים והם נוגעים בכל היבשות. יש בכם כל כך הרבה, זה אחד מהמזלות עם הכי הרבה עומקים ורבדים, מטמונים בתוך האוקיינוס הזה. בהרבה ציורים שמסתכלים על מזל הקרב, הסמל שלו מתחלק לשני חלקים. אחד זה ציור של נחש, שמסמל את האספקט היותר נמוך, גשמי, תהומי, המים התהומיים של הקרב, והשני זה הנשר, שהוא מסמל את האפשרות הגבוהה יותר, את הצמיחה מתוך מזל הקרב, ובאמת מזל הקרב הוא מזל שמחזיק בתוכו שני קצוות, וזה בדיוק מתחבר לפלוטו, אל השאול, שהוא השליט של המזל הזה. מצד אחד הירידה לתהום, הנחש, החיה הארסית, החייתית, זוחלת על הגחון, על האדמה, המפתה הידוע מהסיפור של אדם וחווה, הדבר הכי נמוך ותחתון לכאורה, עד לעלות לרמה הגבוהה ביותר, שזה הנשר שמסוגל להתרומם אל על. וזה בעצם שני הקצוות שנמצאים אצל מזל הקרב. מזל הקרב הוא מזל מים יציב. זאת אומרת שהוא מזל שלא אמור להיות מושפע רגשית מדברים אחרים. הוא אמור לשמור על יציבות רגשית. זאת אומרת שהוא המזל שיכול לשמור על הערכים העליונים של אהבה, של כבוד, של תקווה. עוד דבר של מים יציבים, מים גם שומרים את כל הזיכרונות, הם מתחברים לאינטואיציה, וזה המזל שיכול להחזיק את היכולת הרוחנית של הבן אדם, את החיבור לאינטואיציה, את ההשראה, את היצירתיות, את הידיעה מה הולך לקרות, את העמקה הרוחנית של הדברים. מזל הקרב מסוגל להחזיק את הדברים האלה בצורה שהיא בלתי משתנה ובלתי הפיכה, ולכן זה יכול להיות מזל מאוד מאוד חזק מבחינה רוחנית. הבעיה היא שבגלל אותה הישמרות והחזקה של יציבות, אחד הצרות של מזל הקרב זה שאם איזשהו רגע שלילי נתקע בתוכו, למשל כמו כעס, קנאה, רוגז, הדברים האלה יכולים להשפיע עליו מאוד מאוד קשה, כי במהות שלו אין לו דרך גם לשחרר את הרגשות האלה. הוא שומר. והעוקץ הזה שיש לפעמים על מזל הקרב, מייצג את הרגע שבו מרוב לשמור על הרגשות הרבה זמן, הרגע שזה כבר הופך להיות ערס אצל האדם, כמו אצל החיה הקרב, והערס הזה חייב להשתחרר באיזשהו אופן. ואז אנחנו רואים את העקיצות האופייניות של מזל הקרב, התפרצויות כעס, ציניות, סרקסטיות, וכמובן שזה לא מזל הקרב
אחרי התפטרות רוחנית, אלא זה מזל הקרב ברמה הנמוכה יותר שלו, שלא יכול עדיין להשתלט על עצמו. אם בן מזל הקרב יודע לעשות את תהליך ההתמרה הרוחנית, אם הוא מצליח להשתלט על הרגשות שלו, שהן מקור הכוח שלו וגם מרכב אכילס שלו, אז מזל הקרב יכול להגשים את הפוטנציאל הרוחני שלו, ואנשים בני מזל הקרב שעשו תהליך של עבודה רוחנית, יכולים להיות אנשים מאוד מאוד מחוברים מבחינה רוחנית. כוכב פלוטו אל השאול מדבר גם על הטרנספורמציה. דרך השאול הוא יכול להגיע אל עולם שונה לגמרי, לפתוח חלון למימד חדש ואחר, וזאת האפשרות של מזל הקרב, זה היכולת לעשות את הטרנספורמציה הרוחנית הזאת, לעלות מהחלק הנמוך ביותר אל החלק הגבוה ביותר.